בוא, אז אני מתקשה להירדם בלילה אחרי הניסוי הקודם שלנו, שכמעט, מה שנקרא... נגמר, לא, נגמר מצוין. נגמר טוב. אתה אולי מתקשה לישון, אני ישן כמו תינוק, כי ידעתי שאתה תשמור עליי וגם המכונית תשמור עליי. מילון הבטיחות הגדול ממשיך בפול פאוור, מה היום אנחנו בודקים? היום אנחנו נדבר על מערכת שהתחילה את העידן האוטונומי במכוניות. כולם חולמים על מכונית אוטונומית, אבל זה הכל התחיל בנקודה מסוימת עם אותה מערכת ששמרה שלא נזלוג מנתיב לנתיב. קוראים לה LKA, Lane Keep Assist, מה שנקרא עוזר לך לשמור על הנתיב. נותנת גם תיקון קטן בהגה ואפילו התראה, והיא מתחילה לעבוד מ-60 קמ"ש. אבל הטכנולוגיה רצה ורצה ורצה, ומעל המערכת הזו יש שכבה נוספת, היא מערכת שנקראת LFA, Lane Following Assist. ותשאל אותי מה היא עושה? שאלה נהדרת, מה היא עושה? בעצם המערכת הזאת, התפקיד שלה לשמור על מרכז נתיב של המכונית. המכונית כל הזמן תשמור את עצמה באמצע. המערכת הזאת עובדת ממהירות אפס, אבל שים לב בועז, היא צריכה להידרך על ידי הנהג. על גלגל ההגה יש כפתור, לוחצים, והמערכת שומרת אותך במרכז הנתיב. ריח של אוטונומיה באוויר. זה בדרך. איך הדבר הזה עובד? על סמך מה זה בנוי? זה בניין, זה בניין כזה. בוא נראה לך איפה הלב של המערכת נמצא. בוא, אז הליבה של המערכת נמצאת בעצם כאן. המצלמה הקטנה הזו כאן מצלמת את הדרך, מעבירה את המידע למחשב של המכונית, והמחשב מעביר את האינפורמציה להגה, שמאלה, ימינה, תקן אותי אם אני סוטה. ועוד עניין אחד, היא ממוקמת בזווית מאוד גבוהה על הכביש, כדי שתוכל לראות את הנתיב באופן מלא, וגם יש לה איזה מעין טרפס כזה, איזה פריזמה, שבו היא סורקת את הכביש שהיא מצלמת, ובעצם מכסה את הכל. אבל, אם אני רוצה בכל זאת להחליף נתיב, מה לעשות? בשביל מה לך? אתה יודע, קורה איזה צורך כזה לפעמים להחליף נתיב. זה מונע ממני סטייה מנתיב, זה מחזיק אותי באמצע הנתיב, מה ישחרר אותי מזה? זה כבר להפעיל מערכת מתוחכמת אחרת שמעטים מכירים, שקוראים לה איתות. ברגע שאתה מפעיל את האיתות, אתה בעצם אומר למכונית שלך, חכי רגע, תרדימי את המערכת הזאת, אני רוצה לפנות. ברגע שאתה מאותת, המכונית תיתן לך לפנות, היא לא תתנגד. אז עם כל המידע המדהים הזה, מהמצלמה הקטנה הזאת, בוא נבדוק את זה. בוא נבדוק. יצאנו לדרך, מה שאנחנו בודקים עכשיו היא מערכת תיקון לסטייה מנתיב. החל ממהירות 60 קמ"ש, המערכת נדרכת, האייקון שנמצא כאן בלוח המכוונים נצבע ירוק, המצלמה כאן קוראת כל הזמן את השטח, ברגע שאני אסטה מהנתיב, אני אסטה בעדינות, שתי ידיים על ההגה. המערכת התריעה ותקנה אותי. מאוד פשוט, מה קורה אם אני כן רוצה לפנות? אני מאותת. האייקון כאן נצבע בצבע לבן, ואני יכול לבצע את העקיפה שלי בקלות. מה קורה אם אני לא רוצה את המערכת הזאת? פשוט לחיצה ארוכה על הכפתור הזה, והמערכת נכבט, האייקון נעלם לחלוטין. אם אני רוצה לדרוך אותה מחדש, לחיצה ארוכה נוספת, והמערכת נדרכת שוב פעם. אני מזכיר, המערכת הזו נדרכת רק במהירות של 60 קמ"ש. בשונה מהמערכת של כפיר, אנחנו עם מערכת ששומרת את המכונית במרכז הנתיב, וההפעלה שלה מבוצעת בלחיצה על הכפתור הזה כבר ממהירות אפס. וברגע שהמערכת מזהה שאני בתוך הנתיב, החיווי הופך לירוק, והמכונית שומרת את עצמה כל הזמן במרכז הנתיב. כמו המערכת הקודמת, ה-LKA, אם אני רוצה להחליף נתיב, איתות, שום התנגדות, הפסקת איתות, ושוב היא מחדשת את השמירה על מרכז הנתיב. פשוט כיף. אתה יודע, בועז, תמיד בסופו של דבר טוב לדעת שיש מישהו מאחוריך, כי אתה נוהג, והרבה פעמים אתה קצת מרחף. אתה צריך לכוון תחנה ברדיו, מולטימדיה, ניווט. אתה עלול למצוא את עצמך סוטה, וטוב שיש שם מישהו. אין אחד שלא חווה את הדבר הזה, כמו שאתה מתאר, מכל הסיבות שבעולם. וזה מתחבר למערכת כללית אחרת של המכונית הזו, שיודעת לפקח על ההתנהגות שלך ולדעת אם אתה עייף או לא. זה מחבר לעוד פעולות שקורות בדרך, ואם אתה קצת מאבד את זה, היא מדליקה לך מנורה קטנה עם התראה ואומרת לך, בוא נשתה קפה. אני עייף קצת עכשיו, אולי זה... באמת? קפה קטן עם הפנים, אתה מכיר את אלה שמקציפות לך? הפרצוף, אני יכול לעשות לך איזה פרצוף נורא נחמד. איזה פרצוף? לא יודע, אתה...